מבצע מורכב וארוך הגיע היום לסיומו בכמה שניות בודדות. במשך 4 חודשים תכננו מומחים רבים כיצד לטפל בסכנה שעורבת לנהגים במכתש רמון. סלע ענק שניתק מהמכתש איים לפגוע בנוסעים הרבים דרומה. הקטע הזה התנתק מהסלע העיקרי, ולכן אחרי שיקולים הגענו למסקנה שכדאי לברר את זה באמצעות הפיצוץ מבוקר. לפוצץ סלע מסתבר זה לא סיפור פשוט. עשרות מהנדסים, מצלמות ומסוקים ליוו היום מכל זווית אפשרית את הפיצוץ המורכב. אנחנו בעצם טסים עכשיו ממש מעל הסלע, אפשר לראות שהסלע ממש מנותק, והמבחן של הפיצוץ יהיה אם הסלע יצליח להגיע למטה מפורק כולו ויגרום לכמה שפחות נזק לכביש. קדחנו 7 קדחים, טענו אותם בחומרי נפץ, בערך ב-75-73 קילו של חומר נפץ, שיופעלו באמצעות מערכת מתוחכמת מאוד של השיות, שייצרו פיצוץ מבוקר. וכשיש פיצוץ בסדר גודל שכזה, יש גם סקרנים. באנו בטרמפים מהצפון, כי אנחנו אוהבים את המדבר, ושמענו שמפילים פה בולדר מטורף על הכביש, וזה נראה מגניב. מה שמאוד חשוב לי, האירוע הזה הוא אירוע של 5 שניות, ואחרי האירוע הזה יש שפוכת, ואחרי השפוכת הגיע האבק. הגיע הרגע, המסוקים עלו לאוויר, הנפצים חומשו, והספירה לאחור מתחילה. 5, 4, 3, 2, 1, פיצוץ. אני לא חושב שנפל הרבה. מה? הצליח? כן, נו מה? נראה. תכף נראה. כן, נראה שכן. אמרת יופי של עבודה. בסדר, תסתכל, איפה הגוש? הפיצוץ היה מוצלח, נזק קטן בלבד נגרם לכביש, ובמעץ ימשיכו לעקוב אחרי ההתנתקות של הסלעים הבאים במקום. יש עוד כמה מקומות שאנחנו בוקרים אותם עכשיו. יש מה שנקרא תהליך מאוד מעניין שבנינו מחד הסקירה. אז המתכננים מרוצים מהתוצאה, ומה עם הצופים? ההצגה הייתה שווה? היה שווה. אתה מבסוט? אני מאושר.